במורדות המערביים של הרי יהודה יורד לו נחל יתלה מהרי ירושלים לכיוון הים התיכון. נחל יתלה הוא הנחל היחיד שלא הופר על ידי האדם זה אלפי שנים, מזמן היותו הגבול בין שבט בנימין, יהודה ושבט דן. עובדה זו לא נעלמה מעיני כל מי שעוסק במחשבה ותכנון ברמה הלאומית והארצית, ולכן האזור כולו הוכרז כליבה השמורה של מדינת ישראל. אזור שיש לשמר ולטפח כאזור טבע בלתי מופר בין הגושים העירוניים של ירושלים, בית שמש, מודיעין ותל אביב. זוהי אמירה תכנונית שאושרה על ידי כל רשויות התכנון ברמה הארצית, המחוזית, וקיבלה תוקף חוקי על ידי ממשלת ישראל. כל זה עלול להשתנות בן רגע אם התוכניות של קריית יערים בתמיכה של שר הפנים ימומשו. תוכניות לבנות עיר של 20,000 תושבים בבנייה עירונית צפופה על מדרונות הנחל בצורה הפוגעת ללא הכר בטבע הקיים. זוהי דוגמה בוטה וקיצונית להתעלמות מוחלטת מהאמירה הלאומית באזור. קשה שלא לטעות איך בזמן שפעילות של כל היישובים באזור ואפילו פרויקט לאומי כמו רכבת ישראל נבחנים מקרוב ובדקדקנות, ולעומת זאת שר הפנים מקדם תוכנית מגזרית העומדת בסתירה מוחלטת לעובדות אלו ללא מגבלות כלשהן. איכות שלטונית נבחנת בין השאר בכך ששלטון וציבור יכולים להתאפק ולרסן את עצמם מול מי שאינו יכול להתגונן, כמו ערכים בטבע למשל. לאור העובדה שיש פתרונות לבנייה עירונית צפופה במקומות אחרים ולא מרוחקים, וישנה אמירה לאומית ברורה לגבי שימור נחל יתלה, אנחנו צריכים את תמיכתכם באיכות שלטונית שמשמרת את הערך הלאומי של נחל יתלה והשימור של האזור לרווחת כל הציבור ולא רק למגזר מסוים. אל תיתנו יד לבנייה העירונית הצפופה בנחל יתלה.